315, סליחה, 315. אתם חושבים שהמילים נתקעו לי בפה? לא, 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 לא. הפרויקט 315, או 15, תלוי מה, לא משנה כרגע, זה הפרויקט החשוב, חשוב מאוד, שלקח את כתב התביעה נגד ביבי, ופרק את זה לגורמים, והם מצאו 315 סעיפים שהם בטעות יסודם, לא פחות. שלושה פרקים מתוך הסדרה כולה שקיימנו כאן באולפן שלנו. פודקאסט, בבקשה. שלום מושי קוברסקי. שלום יוסף, מה נשמע? ברוך השם, בסדר גמור. טוב, בוא נתחיל באמת, מה מצפה לנו, אנחנו מדברים בכלל, אנחנו מדברים קודם על נבצרות, בוא תעשה לנו קצת קודם כל את הסדר, כשזה נשמע מפה שלך, זה נשמע קודם כל יותר מסודר מאשר ממני. ספטמבר השחור, קוראים לזה, לחודש הבא, שמתרגש כן. עלינו לטובה. יש לנו גם מילת הסבירות אחרי זה. יש עוד קודם, יש הוועדה למינוי שופטים, בשביעי לחודש, או לפני זאת. יש את הדיון על עילת הסבירות בהרכב מורחב של 15 שופטים ב-12 לחודש, ואז לכינוח את הדיון בחוק יסוד הממשלה שנוגע לעניין הנבצרות ב-28 לספטמבר בהרכב של 11 שופטים. מכל הדברים האלה, כמה שאחרים הם דברים חשובים, ובאמת העובדה שבג"ץ מרשה לעצמו לדון בחוקי יסוד ולערער על חקיקתם, זו שאלה מאוד מאוד כבדה ובעייתית מאוד, כי זה סותר את כל מה שנאמר בעבר על ידי אותו בית משפט, אבל מכל הדברים האלה הימין חייב להבין שהנושא שהוא דחוף ביותר, מסוכן ביותר, ויכול להביא חס וחלילה לאירועים שאנחנו אפילו לא רוצים לשאר אותם, זה הדיון ב-28 לספטמבר, שבו בג"ץ למעשה בתגובה לעתירות, ידון האם התיקון לחוק יסוד הממשלה שנעשה כבר בחודש מרץ, תכף אני אסביר מהו, האם הוא תקף או דינו להידחות, להיפסל, להשתנות, whatever. מהו התיקון שהוא עבר לחוק יסוד הממשלה בחודש מרץ? מיד עם התחלת הפקת הרפורמה המשפטית, החלו לרוץ שבועות, כנראה סוסות, שהיועצת המשפטית גלי בהרב מיארה שוקלת, והוציא את ראש הממשלה נתניהו לנבצרות, בגלל שהוא הפר את הסכם ניגוד העניינים, והחל לעסוק בעניינים משפטיים שיכולים לגעת בעקיפין למשפטו, נושא הרפורמה. בעקבות זה הוציאו סיעות הקואליציה מכתב מאוד חריף ליועצת המשפטית, הגדירו את זה שזאת תהיה ממש הפיכה אם היא תעשה דבר כזה, היא לקחה צעד אחורה והודיעה שכרגע אין שום כרגע, שימו לב, אין שום כוונה לעשות את הפעולה הזאת, היא לא שללה את זכותה שאף אחד לא נתן לה בחוק לעשות את זה, ולכן העסק הזה נשאר כאיזשהו אקדח על השולחן. בעקבות זה חוקקה הכנסת ברוב של 64 חברים תיקון בחוק יסוד הממשלה שהגדיר מה זאת בעצם נבצרות של ראש הממשלה. זאת אומרת, נבצרות הייתה כבר בחוק יסוד הממשלה קודם, אבל לכולם היה ברור עד המועד הנוכחי, שהכוונה היא למקרה שבו ראש הממשלה לא יכול לתפקד מבחינות בריאותיות, למשל מה שקרה לאריק שרון בשעתו. הרי ברור שאי אפשר ועקום וצריך, מבלי שהממשלה תתפרק, למנות ראש ממשלה אחר, וכך באמת היה במקרה של שרון עם אולמר. אבל פה פתאום התברר שהם מנסים לקחת את הנבצרות ולהפוך את זה לכלי שבעזרתו היועצת המשפטית, שאף אחד לא קבע שהיא זאת שאמורה לעשות את זה, תחליט שראש הממשלה הוא יוצא לנבצרות, והוא לא ראש ממשלה יותר. מה היה כתוב בחוק לפני, זאת אומרת, לפני התיקון, מה כתוב? אם ראש הממשלה לא יכול למלא את תפקידו, ולכולם זה למה. אבל מה שנאמר בתיקון לחוק יסוד הממשלה, זה אם לראש הממשלה אין מסוגלות פיזית או נפשית לבצע את תפקידו. זאת אומרת, שום דבר שכרוך בעבירה על החוק, אני מזכיר לכולם, שחוק יסוד הממשלה כן מדבר בנושא שבו ראש ממשלה מואשם, והוא אומר במפורש שראש ממשלה כשהוא מואשם הוא יכול להמשיך לכהן עד כן, לפסק דין חלוט. זה גם היה גם בבית המשפט, אני חושב שבית המשפט אפילו אישר את זה, בית המשפט נכון, בבג"ץ. נכון, להרכיב ממשלה במקרה הזה, זאת אומרת, ברור שעל עבירה, בפרט עבירה של ניגוד עניינים, שהיא עבירה שאנחנו אפילו, יש עליה חילוקי דעות אם זה נכון או לא נכון, לא יעלה על הדעת שללא שום הליך תקין, ללא שום הליך משפטי, פקידה תחליט שהוא עבר על הניגוד עניינים, ובזה היא מוציאה אותו לנבצרות, ובמעשה מבטלת את תוצאות הבחירות, ששניים וחצי מיליון אזרחים הלכו ובחרו עבור ראש הממשלה. וחוק הנבצרות, התיקון לחוק יסוד הממשלה מחודש מרץ, גם הבהיר איך יהיה התהליך במקרה כזה.
התהליך הוא ששלושת רבעי מחברי הממשלה מצביעים שראש הממשלה הוא כרגע נבצר, ואז זה עובר לכנסת שב-80 חברי כנסת ביותר צריכה לאשר את זה. זאת אומרת, הכוונה היא כאן באמת שזה במקרים קיצוניים של בריאות, הרי ברור שאם ראש הממשלה באמת לא יכול לתפקד, אז הממשלה תחליט את ההחלטה הזאת, והכנסת תחליט את ההחלטה הזאת. ולכן, ובכל מקרה, ליועצת המשפטית אין חלק בתהליך הזה כמו שצריך. על הדבר הזה, על החוק הזה כרגע, הוגשה עתירה לבית המשפט העליון הגבוה לצדק. עכשיו, אני טוען שלא מדובר כאן באיום של אקדח על השולחן. מדובר כאן באקדח שעלול לירות. אני אסביר איך זה יקרה. בהתחלה, בית המשפט העליון יפתח את הנצרה, ולמעשה יאמר שהחוק הזה כרגע לא בתוקף, ולכן הוא נותן למעשה אור ירוק ליועצת המשפטית להמשיך ולהגיד שמותר לה להשתמש בזה, וברגע מסוים שיכול לקרות שבועות מספר אחרי זה, עלולה היועצת המשפטית לקום בבוקר ולהגיד שחל שינוי נסיבות מהותי, ראש הממשלה נמצא בניגוד עניינים חמור, ולכן היא מחליטה שהוא יוצא לנבצרות, ואנחנו יהיה בסרט, סרט אימה, כי מה יקרה? ראשי זרועות הביטחון יגידו, אנחנו ממשיכים לציית לממשלה, אנחנו עובדים לפי החוק, אבל מי הוא ראש הממשלה? מי שהיה ראש הממשלה עד לפני רגע, הוא כבר לא ראש ממשלה יותר. ראש השב"כ יגיד, תגידו לי למי אני שם את ההבטחה של ראש ממשלה. הרמטכ"ל יגיד, ממי אני מקבל פקודות. והתוצאה, כמובן שהתקשורת תחגוג במרוב עושר, שהנה סוף סוף הצליחו לסלק את אויב נפשם, כל מיני משפטנים יבואו ויגידו שזה חוקי ונכון לגמרי, אבל הציבור של הימין לא יקבל את זה, אני מקווה שהוא לא יקבל את זה. אנחנו עלולים להיגרר אפילו חס וחלילה למלחמת אזרחים, ואת כל הדברים האלה בית המשפט העליון צריך לשקול כאשר הוא מגיע לדיון הקריטי הזה ב-28 לספטמבר. זאת אומרת, יש דברים שהוא עושה כי הוא חושב שהממשלה פוגעת בו, למשל בעילת הסבירות, אני לא חושב שזה כך, אבל נגיד שהוא חושב ככה, אז הוא חושב שהוא מגן על עצמו. אבל פה בנושא הזה, אם בית המשפט יחליט שהוא מאפשר את המשך תהליך הנבצרות בצורה הבלתי מוגדרת שהיא הייתה, ובכך נותן לה את היכולת לעשות את זה, אז הוא עלול להביא לריסוק מוחלט של הדמוקרטיה. ומעבר לזה עוד נקודה חשובה. יש פה עניין של הכנסת. הגוף היחידי שנותן אמון לממשלה זה הכנסת. הכנסת בחוק יסוד הממשלה כתוב, הממשלה פועלת מכוח האמון של הכנסת. הכנסת נותנת את האמון הזה, הכנסת יכולה לשלול את האמון הזה. כל יום שני בשבוע הכנסת מצביעה הצבעות אי אמון, ויכולה להגיד שאין לה יותר אמון בממשלה, ובזה הרגע הממשלה הזו סיימה את דרכה. וזה תמיד היכולת של הכנסת. העובדה שבית המשפט העליון נותן לפקיד את היכולת לעשות את הפעולה הזאת, הוא למעשה רומס את אחד התפקיד, אולי את התפקיד העיקרי של הכנסת, זה יותר גדול מכל חקיקה שהיא, מינוי הממשלה. ובית המשפט בעצם אומר לכנסת, את לא יכולה להחליט מתי הממשלה, את לא היחידה שתחליטי, מישהו אחר יחליט שהוא בכלל לא ממך, מישהו שהוא פקיד, שהוא לא נבחר ציבור, זה דבר היום ונורא, והכנסת היא זאת שצריכה להתקומם נגד הצעד הזה, אם הוא יבוא מבית המשפט העליון, ואני מקווה שתעשה את זה. עכשיו, אתה מבין, אבל אני שומע אותך מסביר את זה, ואני אומר, תשמע, זה בכלל לא משנה כבר מה התוצאה. עצם זה, שבסופו של דבר, גם אתה אומר בעצם פה לבית המשפט, חבר'ה, דיר בלק, שימו לב מה אתם הולכים לעשות לנו פה. אומר שבכלל לפני שאנחנו יודעים מה תהיה התוצאה, אנחנו בעצם למעשה מגלים שאנחנו נתונים לחסדים, היא בעצם הריבון, אני אומר, ככל ש... אומר את זה גם עורך דין אילן ציון הרבה מאוד זמן. זה בעצם, כאילו יש פה איזה משחק שאפילו לא משנה כרגע מה התוצאות שלו. אנחנו רק מתחדדים עם כל דיון כזה, מי בעצם אומר את המילה האחרונה. אנחנו למעשה, זה כבר לא משנה כבר מה התוצאה. נכון, אבל פה זה הרבה הרבה יותר חמור. תבין, יוסף, זה לא, כמה שאנחנו מתקוממים כנגד פסילת חקיקה, כן, זה דבר חמור ביותר שבית המשפט פוסל חקיקה, ובמיוחד אם זה מדובר בחוקי יסוד. אבל פה מדובר ממש על הרס התהליך הדמוקרטי. זה לא, הדברים הם ברורים מאוד, אבל אני אומר, כשמדברים כל הזמן על משבר חוקתי, אנחנו, כאילו אנחנו מדחיקים, אנחנו בעצם בעיצומו, זה בכלל לא משנה מה הם יגידו. אנחנו בסופו של דבר מגלים שיש פה איזשהו בג, שאני לא יודע איך הוא קרה,
יכול להיות שהוא קרה באיזשהו עניין, הרי זה לא תהליך חוקי, לא שמישהו שינה פה את החוק. יש פה מישהו שנטל את הסמכויות, אבל כנראה מהצד השני גם נתנו לו את הסמכויות. זאת אומרת, כנראה שאנחנו מגלים שהכנסת והממשלות לאורך השנים היו באמת חלשות מאוד, ופה המשבר שלנו. נכון, נכון. היה סוג של הבלגה או סוג של עצימת עין מול האימפריאליזם המשפטי של בית המשפט העליון. תאר לך שהם היום מרשים לעצמם להגיד, ששואלים אותם, מאיפה הסמכות שלכם לדון בחוק יסוד? אומר השופט פוגלמן, כהי לישנה. הוא אומר, אבל אנחנו כבר דנו בזה והחלטנו שאנחנו יכולים. אז הנה הסמכות, אנחנו אמרנו קודם, אז לכן יש לנו סמכות. ואתה יודע, אתה תגיד את זה לילד בגן, הוא יגיד, הוא יבין שיש פה איזשהו קצר בהיררכיה. יש, הרי יש דיאלוג בין הרשות המחוקקת והשופטת, יש דיאלוג, יש חוק ויש פסיקה. לפעמים בית המשפט פוסק כי הוא חושב שהחוק לא ברור מספיק והוא מפרש אותו ובכך ויוצר סוג של תקדים, סוג של נדבך על פני החוק. אבל אז צריכה להיות שמורה הזכות לכנסת לבוא ולחוקק חוק שאומר הפירוש הזה שניתן הוא לא נכון. אם אני נותן את הפירוש הנכון, את הדברים האלה אמר, לא אני, אמר השופט ברק. הוא אומר, הכנסת לא מרוצה מאיך שאנחנו שופטים שתשנה את החוק, הכל בסדר. כן. אז הנה, אבל אתה מבין? לא בסדר. כן. אתה מבין, מושיק, עכשיו בעצם אין לנו מה לחכות ל-28 לחודש, אנחנו כבר באירוע, זאת אומרת, זה בכלל לא משנה כרגע מה הם יגידו. אנחנו כבר באירוע. השאלה עכשיו, לסיכום אולי, האם באמת, אנחנו עוד פעם, אנחנו נמנעים כאילו מהעימות, ואנחנו מחכים לראות האם הם יירו במערכה הזאת או לא יירו. למה, אתה יודע, אולי באמת צריך לעשות איזשהו אקט שיקדים את האירוע הזה, כי כבר אנחנו בעיצומו. אז בגלל זה, אחת הסיבות שאני כאן, וגם הרבה חברים טובים שלי מתראיינים, אנחנו גם, יש לנו בעוד שבוע מהיום, ביום חמישי הבא, הפגנה מאוד גדולה מול בית המשפט העליון, ואני מעודד את כל הצופים להגיע, הפעם זה חשוב יותר מתמיד, הפגנת החירות שמארגן תקומה, ועוד ארגונים, וההפגנה הזאת, המסר המרכזי שלה זה, אל תגנבו לנו את הכל, אל תרימו את היד על הדמוקרטיה. זה הכי חשוב. למי אנחנו פונים אבל, זאת השאלה. למי אנחנו פונים? אנחנו פונים לחסדים של בית המשפט, הרי זה אבוד. לא, אנחנו פונים לבית המשפט, ולא רק אנחנו, הציבור זה אלמנט אחד, בית המחוקקים, יושב ראש בית המחוקקים, צריך לקום ולהגיד בכל ברור, אנחנו ככנסת, אנחנו כרשות הבחירה מבין הרשויות, ושוב פעם, זה ציטוט של אהרון ברק משנת 2006, הוא אמר את זה במפורש, מבין שלושת הרשויות הבחירה ביותר היא הכנסת, כי היא נשאלת על הצבעת הציבור. אנחנו הבחירה בכל הרשויות ואומרים לבית המשפט, אל תרים את ידך על הדמוקרטיה, אל תפגע בפגיעה של מיליוני בוחרים, אל תיתן לפקיד לא ממונה, אתה צריך עכשיו, אתה יודע, אנחנו מקבלים גם תגובות מהצד השני, אומרים לנו, אתם פרנואידים, לא, היא אף פעם לא תוציא אותה לנבצרות, היא לא תעז, אנחנו סבנו כבר מהדברים שאמרנו, זה לא יקרה וזה עלול לקרות, אנחנו רוצים שבית המשפט העליון יוריד את הספק הזה, יתן העתירות, ויגיד, החוק הזה תקף וקיים, נבצרות, רק מהסיבות שציינו בחוק, כן. ולא בשום דרך אחרת. מושי קוברסקי, תודה רבה. ניפגש בהפגנה בעזרת השם. תודה רבה. תודה, טובה. אז אולי למי שקצת פחות בקי ופחות יודע, מה זה פרויקט 315? קשה לי להאמין שמישהו מהצופים כאן כבר לא יודע, אבל נחזור על זה, פרויקט 315 זה קבוצה של מתנדבים, שקמנו לפני כשנתיים, קצת יותר, עם פתיחת שלב ההוכחות של תיקי האלפים, כדי לבדוק ולחקור האם כתב האישום הוא באמת נכון, או שיש בו סתירות ופריחות. ואספנו צוות גדול של מתנדבים, בדקנו, התחלנו בבדיקת כל סעיפי 315 סעיפי נספח א' לכתב האישום, שמדבר על הסיקור האוהד של לכאורה, או הענות החריגה שנתניהו קיבל מאתר וואלה, ומשם עברנו גם לנתח דברים אחרים, את התמורה של לכאורה הוא נתן לשאול אלוביץ', הרגולציה, עברנו גם לתיקי האלפים האחרים, תיק 2000, תיק 1000, נושא הצוללות, וכהנה וכהנה. ועכשיו אנחנו עומדים נכוחים, רואים שהתיק 4000 קורס. מה לדעתך היו ההשלכות של ההתפתחות המאוד מעניינת הזו?
תראי, קשה לחזות, כי אנחנו עוסקים פה עם שחקן לא הגיוני. הפרקליטות עושה דברים שהם לכאורה בניגוד לאינטרס שלה, בניגוד לאינטרס המדינה. הם מקבלים שלוש פעמים בקשות מהשופטים, שנותנים להם להבין שהתיק הזה הוא בהחלט קשה להוכחה, כלומר, בשפה משפטית זה אומר, לא הצגתם ראיות שמחזקות את סעיף השוחד. צריך גם להבין שגם סעיף הפרת האמונים נשען על העובדה שנתניהו לכאורה עשה דברים עבור אלוביץ', אבל אז זה גם היה עולה לנושא השוחד. זאת אומרת, גם נושא הפרת האמונים, יש סיבות טובות לחשוב שהוא מאוד חלש כאן, ולמרות זאת הם מתעלמים ממה שאומרים השופטים, תוך פחות מ-24 שעות, או הם מודיעים שהם ימשיכו כי הם חושבים שהתיק חזק, וזה בניגוד לכל היגיון בריא, אבל הם כבר שחקן שהעלה את הסכום עד לרמה הזאת, שהם יודעים שאם הם מיוזמתם ימשכו את סעיפי השוחד מכתב האישום, תקום סערה גדולה איך הגענו למצב הזה, ומזה מפחדים, אז מעדיפים לגלגל את התפוח אדמה הזה הלאה. לכן השאלה של איך זה ייגמר בסוף, כתוצאה מההתפתחות הזאת, קשה לי לומר לך. אני רק יכול להגיד לך שהחלטת השופטים היא, כמו שאומרים באנגלית, long overdue. זאת אומרת, היא הייתה צריכה לבוא הרבה קודם על בסיס מה שראינו באולם בית המשפט, ואנחנו כאמור עקבנו אחרי זה בקפדנות רבה. כן. אני רוצה שנדבר באמת לדעתך על האפשרות שבנימין נתניהו יחליט ללכת לאיזשהו הסכם עם בית המשפט, זה לדעתך משהו סביר, או שהוא כנראה ילך איתם עד הסוף בעניין הזה, בעקבות ההתפתחויות האחרונות? תראה, אני לא יכול לדבר בשמו של בנימין נתניהו, ואני גם לא אשפוט אותו על שום החלטה, מכיוון שמדובר פה בחייו בגורלו האישיים. עם זאת, האינטרס הלאומי מחייב שהוא לא יקבל עסקת טיעון שבה הוא יודע בדברים שהוא בטוח שהוא לא עשה, רק על מנת לקבל איזשהו מניעת עונש או עונש מקל. האינטרס הלאומי מחייב שאנחנו כולנו נרד לעומק הדברים ונבין שהייתה כאן ללא ספק הפללה, הפללה של יחסים בין נבחרי ציבור ותקשורת, כן? אכיפה בררנית כאשר אנשים שהיו צריכים להחקר לא נחקרו, עבירות סדרתיות מול עדים, שהרסו להם את החיים רק כי הם היו מקורבים לנתניהו ורצו להגיע למצב שהם ישמשו עדי מדינה נגדו, מה שאכן הם הצליחו בחלק מהמקרים, במקרים של פילבר ושל חפץ, ולא הצליחו במקרים של שאול אלוביץ', ואני מדבר כרגע על תיק 4000. וגם אותם אלה שהסכימו להיות עדי מדינה, כאשר הם ישבו על דוכן העדים, לא נתנו לפרקליטות את מה שהיא רצתה, ולהפך, הפכו לידי הגנה. אנחנו זוכרים את פגישת ההנחיה המפורסמת שפילבר הבין על דוכן העדים, שהיא פשוט לא יכלה הייתה להתקיים, ושזה היה פה סוג של השתלת זיכרון. ולכן אני לא חושב שנתניהו צריך לקחת עסקת טיעון, אם כבר, אז עסקת טיעון לאנשים שתפרו את התיקים האלה. ברור. ואנחנו שומעים שמילצ'ן עומד לתת עדות, ושרה נתניהו תוכל להיות נוכחת בעדות הזו? זה קורה עכשיו, ברגעים אלה. אני למעשה יצאתי מהסיקור שלנו באולפן הפתוח, כדי להתראיין אליי. העדות של מילצ'ן קורית ברגעים אלה. כמובן, בחקירה הראשית, אני בזהירות הנדרשת אומר שהייתה פה סוג אולי של איזושהי עסקה מול מילצ'ן, שהודיעה הפרקליטה התובעת הראשית ליד בן ארי בתחילת העדות שהתיק נגד מילצ'ן ייגנז. כלומר, הוא ירגיש אולי יותר בטוח לבוא לבקר בארץ, וכתוצאה מזה הוא כנראה אמור להגיד כל מיני דברים שימצאו חן בעיניהם. אז בחקירה הראשית אנחנו נשמע וכבר שמענו דברים שאני לא אומר שהם לא אמת, אבל, והם גם נשמעים לא כל כך טוב, אבל אני לא חושב שזה הופך לידי עבירה פלילית. אבל עוד מעט תבוא החקירה הנגדית, אני מקווה שהיא תתקיים, אני מקווה שמילצ'ן יחזיק מעמד ולא יפרוש מיד אחרי החקירה הראשית, כי הגדירו את זה כסוג של עדות וולונטרית, אז אני לא יודע מה זה אומר, ובחקירה הנגדית אנחנו עשויים לשמוע דברים שישנו מאוד את התמונה, עורך דין עמית חדד כבר הוכיח את זה בעבר, והוא יוכיח את זה שוב. אני רוצה לציין רק שהעדות של מילצ'ן בווידאו מלונדון, זה דבר שהרועייתי מפני עצמו, מכיוון שמילצ'ן הוא אזרח ישראלי,
ואם הוא נקרא לעדות, הוא היה צריך לבוא להעיד, הוא נייד, אנחנו רואים, הוא עולה במדרגות לבד, אין לכאורה שום סיבה שהוא לא היה בא להעיד בארץ, באולם בית המשפט כמו שצריך, והעובדה שהתירו את זה, זה שערוריה בפני עצמה. סדרת שערוריות בפני עצמן, מושי קוברסקי, פרויקט 315, תודה רבה שהיית איתנו. תודה רבה, דנה. כן, מדינת ישראל נגד בנימין נתניהו, המשפט המנומנם הזה עדיין מתנהל בעצלתיים ברחוב צלח הדין בירושלים, מפעם לפעם מבליח איזשהו אירוע כותרתי, לפעמים מבחינה משפטית, לפעמים מתפרסמויות עדויות חדשות, והפעם האימות הפוליטי מגיע להבלחה קצרה מספסלי הכנסת לספסל בית המשפט, יושב ראש האופוזיציה, יאיר לפיד מגיע לרגע שכנראה שהוא התכונן אליו הרבה מאוד זמן, ואפילו קיווה לעבור אותו עם התואר ראש הממשלה ולא ראש האופוזיציה, הולך להעיד בשבוע הבא במשפט. כדי לנתח את האירוע הזה נמצא איתנו איש הפרויקט 315, ואחד המומחים הגדולים להליכים נגד נתניהו. שלום, מושי קוברסקי. שלום זיו, שלום לצופים. אז בוא נתחיל מהבסיס, למה הפרקליטות מביאה את יאיר לפיד? מה היא רוצה שהוא יגיד? אז מדובר בתיק 1000, ואולי גם יהיה לנו כמה דברים מעניינים שנוגעים לתיק 2000. לגבי תיק 1000, אנחנו יודעים שבמסגרת התיק, במסגרת כתב האישום, החלק השני של האישום מדבר על שלוש טובות הנאה לכאורה שנתניהו עשה עבור חברו הטוב ארנון מילצ'ן. לא במסגרת של שוחד, אלא הם מאשימים אותו באיזשהו ניגוד עניינים. בשלושת האירועים האלה שהם הצליחו לגרד מה שנקרא מתחתית החבית, אירוע אחד זה היה הוויזה שמילצ'ן התקשה להשיג לארצות הברית בעקבות הפרסומים על זה שהוא עבד עבור המוסד. האירוע השני היה מעורבות של נתניהו בעצה לגבי הכניסה של מילצ'ן להשקעה בערוץ מאוחד של קשת ורשת, שלא קרתה בסוף, וכל העסק היה ביצה שלא נולדה. והאירוע השלישי, כפי שנראה, היה מעורב בהחלט יאיר לפיד. האירוע השלישי הוא למעשה נושא החוק לתושבים חוזרים. מילצ'ן נחשב כתושב חוזר, ועוד בתקופת ממשלת אולמרט הוא עבר חוק שמאפשר לתושבים חוזרים את האפשרות לפטור ממס על הכנסותיהם בחול וחובת דיווח למשך 10 שנים, ואחר כך נאמר בחקיקה גם שאם שר האוצר יתקין תקנות, אז אפשר יהיה באופן פרטני להאריך לתושבים מסוימים שתרומתם למדינה מיוחדת ב10 שנים נוספות. מילצ'ן כמובן היה מעוניין בהערכה הזאת, והטענה בכתב האישום היא שהוא אמנם מתארים שם שהוא פנה ליאיר לפיד בתוקף היותו שר האוצר, מדובר על שנת 2013, קיץ 2013, אנחנו עוד מעט חוגגים 10 שנים לאירוע הזה, שנדגיש, לא קרה בו בסוף שום דבר גם, אבל הוא פנה ליאיר לפיד כשר האוצר, נכתב בכתב האישום, והטענה היא שיאיר לפיד דחה אותו, ואז הוא דיבר עם נתניהו במסגרת שתי פגישות מקצועיות, כך כתוב בכתב האישום, שבמסגרתה נתניהו התעניין האם הוא פועל כדי להעביר את התקנות האלה והמליץ לעשות את זה, ובכך למעשה לטענתם הוא עבר על הנושא של הפרת אמונים. אז זה הטענה בכתב האישום. עכשיו, כאשר אנחנו יורדים לפרטים, אנחנו מגלים שהסיפור הוא הרבה יותר מעניין. זאת אומרת, קודם כל נתחיל בזה שיאיר לפיד הוא במערכת יחסים עם מילצ'ן ארוכת שנים, הוא אפילו, תחזיקו חזק, עבד אצלו. הוא עבד אצלו בשנות 90 בחברת ההפקות שלו בלוס אנג'לס, וקיבל ממנו שכר, אז כמובן שיש פה קשר אפילו יותר מחברות. וכאשר יאיר לפיד, שמילצ'ן היה בארץ, יאיר לפיד גם נפגש איתו אפילו, ישנו סיגר טוב מפעם לפעם, והתארח אצלו בבית, ועלה בעדותה של הדס קליין כבר, כי אותה כבר שמענו, שבמסגרת אחת מהארוחות הערב האלה, מילצ'ן שאל את יאיר לפיד, מה קורה עם החוק הזה והערכת התקנות? כי יאיר לפיד היה גם האיש שיכול היה לשנות את זה, כי הנושא הזה של התקנות הוא בסמכותו של שר אוצר. ואז בעקבות זה הוזמן מילצ'ן, יחד עם עורך דינו, פיני רובין, למרתף ביתו של יאיר לפיד, ויאיר לפיד אפילו הביא, לא גורם ממש מקצועי, אלא את עוזרתו האישית, רותם רולף, שהגיע ממשרד האוצר בירושלים, במיוחד למרתף ביתו של יאיר לפיד, על מנת לשבת עם ארנון מילצ'ן ועורך דינו, כדי ללבן איך אפשר להעביר את החוק הזה. זאת אומרת, יש כאן מעורבות מאוד עמוקה, מסתם איזושהי שיחה, זה דבר שבדרך כלל עושים אותו במשרד האוצר, ולא בבית של שר האוצר,
אז בוא רגע נחדד את ההבחנה. זאת אומרת, קיים ספק מלכתחילה אם המעשים שנתניהו מואשם בהם, הם בכלל עבירה. כלומר, בסוף, בצורה הכי רשמית, אדם שאומנם יש לו יחסי חברות עם ראש הממשלה, פנה אליו וביקש להישמע ונשמע, אבל ראש הממשלה לא עשה שום דבר כדי לעזור לו. האם זו עבירה? אני חושב שלא. נגיד שיכול להיות שיש גרסה לגיטימית שאומרת שמדובר שכן. אבל לפי הפרמטר הזה, מכל מה שסיפרת עכשיו עולה, שמה שעשה שר האוצר יאיר לפיד בעניינו של מילצ'ן, חמור עשרות מונים, גם מבחינת טיב הקשר בין מילצ'ן לבין יאיר לפיד, שהם היו יחסי עבודה ולא רק יחסי חברות, וגם מבחינת כברת הדרך שעשה שר האוצר יאיר לפיד, למען חברו ומעסיקו לשעבר מילצ'ן. אני חוזר אבל, מושיק, לשאלה הראשונה שלי, אם זה המצב, מה מצפה הפרקליטות להוציא מהעדות שלו? הרי ברור לחלוטין שבועז בן צור ועמית חדד יעשו איפון שם ויחשפו את כל הדברים הללו, ואולי עוד דברים שאנחנו לא יודעים. לא הגיע הזמן לעצור את זה? אתה שואל פה שאלה קשה, אבל כבר דנו בזה מספר פעמים. הם פה משחקן פוקר שמעלה ומעלה את האימור. כשהם כתבו את הדברים האלה בכתב האישום אי שם לפני 4 שנים, כן, הדברים האלה נכתבו, אז אני לא חושב שהם חשבו על היום שיאיר לפיד יופיע על העדות ויעיד. זאת אומרת, זה הכל דברים שקרו, מכיוון שנתניהו, מה לעשות, לא מוכן לוותר ולא מוכן להתפשר על חפותו. אז הם מגיעים לנקודה הזאת, ומה הם יגידו עכשיו? הרי ברור שאם הם לא מביאים את יאיר לפיד, הם צריכים למחוק את כל הסעיף הזה. אני אדגיש בפניכם שבחקירתו במשטרה, מילצ'ן מכחיש בכלל שהוא דיבר על זה עם נתניהו. זאת אומרת, הוא אומר, כן, דיברתי על זה עם לפיד, אבל לא עם נתניהו. נתניהו בכלל מכחיש שלפיד פנה אליו בנושא. ושאלו את החוקר הראשי, מומי משולם, יש לך פה גרסאות סותרות, אין לך עדות שנתניהו דיבר עם לפיד, למעט מה שלפיד אומר. אתם בדקתם דברים שקשורים ללפיד, זה עניין אתכם, למשל מערכת היחסים בין אשתך לבין הבת של מילצ'ן, שהיה משהו שמדובר בספר ביחד, או כל מיני דברים כאלה? לא, זה לא היה רלוונטי. החוקר אומר, זה לא רלוונטי, לא ביבי, לא חוקרים, ממש כך. ובמקרה של נתניהו הם נתפסים במשפט הזה של לפיד שמפגישה מקצועית, עכשיו זה כבר עובר לאיזה שיחת מסדרון, כן? כתב האישום רשום פגישה מקצועית, פה מדובר עכשיו שיאיר לפיד אומר שלפני ישיבת ממשלה במסדרון הוא, נתניהו שאל אותו מה קורה עם החוק הזה, ואנחנו לא יודעים אם זה קרה בכלל או לא קרה, כן? כן. נתניהו לא זוכר שום דבר כזה. אז כל העסק הזה, באמת אתה צודק, יעלו עוד דברים עם יאיר לפיד. יעלו דברים שקשורים למשל בתיק 2000 והמורבות שלו בחוק ישראל היום, שגם שם אנחנו יודעים שמערכת היחסים שלו עם מוזס היא מערכת יחסי עבודה ארוכת שנים, שהוא עבד בידיעות אחרונות והיה טלנט מוערך שם, קיבל הרבה כסף. וחלק גדול מהתהילה שלו ומהעובדה שהיום הוא מנהיג המחנה שאותו הוא מנהיג, נובעת משנים של עבודה וחשיפה בלתי מרוסנת, לדעתי גם לגיטימית מבחינה משפטית, מנוני מוזס ומעיתון ידיעות אחרונות והקבוצה שלו. זו הדמות של יאיר לפיד. כן, אבל מה אנחנו עוד יודעים, זיו? יודעים שאיילה חסון פרסמה בשעתו על פגישות שהיו בין לפיד לבין נוני מוזס באיזשהו בית בסביון, פגישות שהושחרו ביומן בזמן שהוא היה שר אוצר. זאת אומרת, אם אנחנו מדברים פה על איזושהי פגישה פעם ביובל בין נתניהו לאלוביץ', מה נגיד על פגישה כזאת בין לפיד למוזס בתקופה שמתבשל חוק ישראל היום, שהוא חוק שאמור לתת טובת כלכלית גדולה מאוד לידיעות אחרונות, אז גם הדברים האלה מן הסתם יעלו. יש, ואני אוסיף פה עוד נקודה מאוד חשובה, מושיק, שמדברים עליה לטעמי לא מספיק. בתקופה שבה יש עתיד הייתה בממשלת נתניהו, אותה הכנסת, דומני זו הייתה הכנסת ה-19, אז היו כמה שרים של יש עתיד בממשלה, שי פירון היה שר החינוך, אני לא זוכר מי עוד היה משם, והם רכשו תוכן שיווקי ממומן מידיעות אחרונות בהיקפים גדולים. עכשיו, זה דבר אחד שרוכשים מודעות, ולפעמים בקריצה מודעות מלוות בסיקור רועד בדרך כזו או אחרת מהעיתון. זו פרקטיקה מקובלת, לא הכי נעימה כשאתה קורא עיתון ומניח בטעות שאתה קורא מידע עיתונאי טהור, אבל היא קיימת. כאן נעשה משהו חמור שבעתיים. הם ממש השתמשו בכספי ציבור, בכספים של לשכת הפרסום הממשלתית, כדי לרכוש בכסף ישיר שזרם לכיסיו של נוני מוזס, סיקור אוהד בידיעות אחרונות. זאת אומרת, אם אתה משווה את המעשה הזה אל
מול המעשים שמיוחסים לנתניהו בתיק 4000, אנחנו שוב נמצאים כאן בזירות אחרות לחלוטין. המציאות שבה ממשלה לא קונה מודעה לידיה, אלא רוכשת בכסף את העדתו של עיתונאי שכותב כתבה אוהדת תמורת כסף בתוארו כעיתונאי עבור הדבר הזה. זה מציאות שעל פניו היא בלתי נתפסת, והיא בוודאי ראויה לגנאי ברמה האלקטורלית והפוליטית, אבל אני יודעתי היא רחוקה מלחצות את הרף הפלילי, אבל ברור לחלוטין שהיא הרבה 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 יותר חמורה מכל מה שמיוחס לנתניהו בתיק 4000. ואני אוסיף לך עוד ועלה שכל הקמת מפלגת יש עתיד בשעתו, מילצ'ן גם פה היה מעורב ותמך בזה, והבת שלו אלינור מילצ'ן היא רשומה ברשימת המייסדים של מפלגת יש עתיד. זאת אומרת, זה לא נגמר. זה לא נגמר האירוע. ממש, ממש. אני חושב שזה יהיה, שבוע הבא אנחנו, דרך אגב, אם אני אציין כבר פה, אני בטוח שיש חפיפה, חלק גדול מהצופים גם כאן, גם צופים בנו בשידורי האולפן הפתוח. שבוע הבא אנחנו מתארגנים בצוות מלא, ואנחנו, מה שנקרא, פותחים אולפנים, כי הרי בתקשורת הם ישדרו רק כמה מילות הכפשה מן הסתם שיאיר לפיד יגיד בחקירה הראשית, בחקירה הנגדית הם כמובן ייעלמו מהשטח, אנחנו נשדר גם את הראשית, וגם את הנגדית, ונספק פרשנות, ונגיד לכם מה יאיר לפיד אומר נכון, ומה אומר לא נכון. אני לא בטוח שזה יהיה אותו דבר בשתי המשבצות האלה. כן, אז אני אגיד, א', גם אני אצטרף לפחות לחלק משידורי האולפן הפתוח, ואני אגיד שהכנו הפתעה גם כאן בערוץ טוב, בשיתוף מסוים עם הצוות שלכם באולפן הפתוח. המחזנו חלק ממשפטי נתניהו, העמדנו שחקנים שמקריאים בצורה דרמטית ומשכנעת את הפרוטוקול כדי שאנשים יוכלו, אי אפשר לצפות בשידור חי בנעשה באולם בית המשפט, אבל לקחנו כמה קטעים והמחזנו אותם כדי לתת את הזווית ראייה הזו, והפרויקט הזה בעזרת השם יוצא לאור כאן במסגרת ערוץ טוב בשבוע הבא. אמנם קטעים ישנים יותר, לא הקטעים, לא העדות המפורסמת של לפיד שעדיין לא הייתה, אבל שווה לחכות, גם הדבר הזה יוצא כאן בשבוע הבא. בנקודה הזו, משה קוברסקי, כן, כן. עוד מילה אחת, בבלוג של אלי ציפורי המצוין, שדרך אגב מגיע לו כל התמיכה על מה שהוא עושה למען עם ישראל, והוא עכשיו נמצא במתקפה רבתי, אז תעזרו לו. אבל בבלוג שלו הוא מפרסם קטעים מהפרוטוקולים של חקירת מומי משול, המחוקר הראשי בתיק 1000 ו-2000. והדברים שנחשפים שהם פשוט מזעזעים על מידת המקצועיות, ואיך דברים שהיו צריכים להיחקר לא נחקרו ועברו עליהם לסדר היום. פשוט ביזיון כשאתה רואה את כל, את כל מה שאומר החוקר הראשי, היום ניצב משנה במשטרה, איך חקרו את תיקי האלפים. ממש כן. נורא. אז אנחנו לא עוברים על הדברים לסדר היום, ואנחנו משתדל כאן מתוך המקום הצנוע שלנו להביא אותם לבמה כמה שיותר רחבה, אבל מושיק, חשוב לומר, גם כאן, גם באולפן הפתוח, זה מטיל אחריות גם על הצופים שלנו, לא מספיק לצפות, לא מספיק לצבור את הידע, צריך לשתף, צריך לדבר על זה בכל במה, ככה כובשים את סדר היום, ככה גורמים לאנשים שנמצאים בחלונות הגבוהים, לא רק בממסד המשטרתי והמשפטי ואפילו לא הפוליטי, אלא גם התקשורת שעושה עבודה כל כך רשלנית בסיקור מלא חורים של האירוע המשפטי הכל כך חשוב הזה, גם הם צריכים לשמוע מאיתנו שזה חשוב. איך עושים את זה? צופים, אבל גם משתפים. אז המסר גם לגבינו, ובאותה מידה גם לאולפן הפתוח. משה קוברסקי, תודה רבה שהיית איתנו. תודה, זיו. תודה לצופים. ואתם צופות וצופים יקרים, שמעתם? קדימה, למה אתם מחכים? צפיתם? נהניתם? עכשיו תלחצו על כפתור השיתוף. לא לשכוח להצטרף אלינו כאן בערוץ טוב, להפתעה שאנחנו מכינים לכם לשבוע הבא בעניין משפטי נתניהו. התכנים שלנו כרגיל זמינים לצפייה באתר האינטרנט ובפייסבוק ובטוויטר ובקבוצת הוואטסאפ השקטה וביוטיוב, שבו צופים משתפים וגם לוחצים על כפתור המנוי. עד הפעם הבאה. תודה ולהתראות. 750 אלף צופים וצופות מדי חודש ביוטיוב שלנו, ורק 60 אלף מנויים? כנראה שעדיין לא נרשמתם. למה אתם מחכים? לחצו עכשיו על כפתור ההרשמה.